כל הזמן מגיעים מתנדבים, מגיעים, מגיעים סתם אנשים שרוצים לשמח את הילדים עם חומרי יצירה, מגיעים אנשים בערב, ככה שרים לנו שירי, שירי, שירה בציבור, שיר ארץ ישראל, יש, יגיע עוד מעט תיאטרון בובות לילדים, יש מתמדים, מתנדבים, וההיענות וה, של הסביבה, של אנשי חיפה, היא נפלאה, ובהזדמנות הזו אני רוצה לומר להם תודה. תודה לכל האנשים הנפלאים שהביאו לכאן עוגות ולחם ביום שישי, לחלות לשבת. תודה לכולכם, אנחנו מתחזקים ומרגישים את האהבה שלכם.